סוריה נמסקר. נשיפה, ידיים יורדות. שאיפה. סמנוויו, אוטנסנה. שאיפה התארכות, הגב מתרומם ועולה, נכפוף ברכיים, אצבעות עקבים עולים. צ'טורנגה. כפוף מרפקים. ניתן לחזה לרדת בין הידיים אם אפשר. ואז לכפוף ברכיים, להפוך כפות רגליים לכלב מביט למעלה. כלב מביט לאחור. אז בכלב מביט לאחור, שימו לב רגע ליד ימין ולמגע שלה עם האדמה ורגל שמאל. יד ימין ורגל שמאל. תראו, כשאתם מעבירים משקל לכף יד ימין, המרפק שלה מתקפל. עכשיו תיישרו אותו ותנשפו אל הבטן השמאלית התחתונה. בואו נעשה אותו דבר עם צד שני. יד שמאל ורגל ימין באדמה. קפל את המרפק השמאלי, נפעיל את האצבעות של כף היד, נהפוך אותה לקערה וניישר את היד מחדש. ננשוף מתחת לטבור וננסה להוריד את העקבים אל האדמה. אז עכשיו אנחנו נרגיש אולי רגליים יותר ארוכות מקודם. עקבים עולים, מבט קדימה. אוטנסנה. ידיים עולות. גן בקדימה, נשאף ונעלה. תהדסנה.